עכשיו אנחנו לפרויקט המיוחד שלנו, שבו נביא את הערכות, אלו הערכות של צה"ל עצמו ומכוני המחקר שמשרתים אותו, לגבי השאלה מאוד מאוד חשובה, איך אמורה להיראות המלחמה מול חיזבאללה, כמה בדיוק היא תעלה לנו כאן בעורף. זה בא על רקע של אולטימטום שהציבו צרפת וארצות הברית לחיזבאללה, כולל איומים ישראלים שהיום הפכו מוחשיים הרבה יותר. הנה ראש הממשלה. לפתוח במלחמה כוללת, אז הוא במו ידיו יהפוך את ביירות ואת דרום לבנון, לא רחוק מכאן, לעזה ולח'אן יונס. אנחנו נחושים להביא את הניצחון ונעשה את זה בעזרתכם. תודה רבה לכם. אז קודם כל אין לנו כוונה להפחיד, נגיד בפתח הדברים שעומדן האבדות לכיבוש עזה למשל היה הרבה יותר גבוה ממה שהוא בפועל, זאת אומרת בפועל נפגעים הרבה פחות חיילים ממה שציפו והעריכו, אבל נדמה לי שצריך לעסוק בשאלה הזאת עכשיו כדי להתכונן, ויש הרבה איך להתכונן, לתרחיש הלא פשוט הזה שבהחלט מונח על השולחן. אמיר שואן מצטרף אלינו עם חשיפת הערכות הצבא עצמו. אמיר. התשובות לצערי לא מעודדות. המלחמה מול חיזבאללה תראה אחרת לגמרי מהמלחמה מול חמאס, הרבה יותר אבדות, מיד נשמע את כל המספרים. אנחנו לא מפרסמים את המספרים האלה בכדי להפחיד, אלא בדיוק ההפך. אנחנו חושבים שברגע שאתה יודע לאן אתה הולך, אתה גם יכול לקחת את ההחלטות בצורה יותר מושכלת. אז הנה התחקיר, כך תיראה מלחמת לבנון השלישית. רקטת בורקן שנפלה השבוע במוצב בירנית נשאה 0.5 טון חומר נפץ. הנזק האדיר שהיא עשתה הוא רק הקדימון למה שהתרחש בישראל אם תיפתח מלחמה מול חיזבאללה. מלחמת לבנון השלישית. עד לרגע זה, אף גורם רשמי מטעם הממשלה או הצבא לא סיפר לציבור בישראל מה עומד לקרות במלחמה הזו. טיל רב עוצמה נוחת ופתאום מגדל שאתה רגיל לראות בתל אביב, פתאום איננו, זה הלם שצריך להכיל. את הציבור לקראתו צריך שהציבור יבין, ידע. אי ודאות זה תמיד הסיבה המרכזית לחרדה, לפחד שהם לפעמים משתקים. אז איך תיראה מלחמת לבנון השלישית, ומה יהיו המחירים שנאלץ לשלם בגינה? גם אם הנתונים שתשמעו עוד רגע לא יהיו נעימים לאוזן, חשוב שתשמעו אותם. הנתונים הם נתוני צה"ל, ומתבססים על עבודות מחקר רבות של מרכז דדו, מכון המחקר של צה"ל. אז הנה המספרים. ברור כשמש שהאירוע המרכזי במלחמה מול חיזבאללה יהיו הטילים שיפגעו בעורף. אנחנו מדברים היום על יכולות צבאיות מאוד מאוד משמעותיות של חיזבאללה, סדר גודל של 75,000 טילים לטווחים שונים, עוד כ-150,000 מרגמות. בכל יום חיזבאללה צפוי לראות 4,000 טילים. בצה"ל חוזים שרק כעבור חודש של לחימה קרקעית, יכולתו של חיזבאללה לראות טילים תחלש ואולי תיפסק, ולכן בחודש הראשון של המלחמה מול חיזבאללה ישוגרו לעבר ישראל 100,000 טילים. אנחנו מדברים על מלחמה שהעורף הישראלי ירגיש, יחוש וגם לצערי הרב ייפגע. במקביל לטילים יהיו גם כטב"מים. זה פעם ראשונה שחיזבאללה משתמש בכטב"מים מתאבדים, כטב"מים תוקפים אל מול מדינת ישראל. השאלה המרכזית שתהיה היא עד כמה סוללות כיפת ברזל ידעו להתמודד עם הטילים והכטב"מים. מספיק שמשגרים 40 כאלה מלבנון כנחיל כטב"מים, ו4 מצליחים לחדור את שכבות ההגנה של ישראל על פי הסטטיסטיקה של 90%. 4 כאלה יכולים לחוג מעל המקום שבו אני עומד כרגע, מעל חיפה. האזרחים לא רק ששומעים אותם, פשוט שומעים אותם, גם רואים אותם, ופשוט מאוד סוללים ותוקפים ומתפוצצים על ידינו או על יד איזשהו אזור סמוך לנו. בצה"ל מעריכים שיפלו כאן 10 טילים בשעה, 250 טילים בכל יום שיפלו בשטח בנוי. כמה מתוך הטילים האלו יגרמו לאבדות בקרב אזרחים? בכדי לענות על השאלה הכואבת הזו, צה"ל משתמש במושג אתר הרס. נקודות או מתחמי הרס, שזה אומר בתים במרחב מסוים שהם שותחו לקרקע. מי שיגרמו לעיקר אתרי ההרס הם טילי הפתח 110 המדויקים, שבדומה לטיל הבורקן שנורא השבוע על מוצב בירנית, גם הם נושאים 0.5 טון חומר נפץ, אבל הם מצוידים גם במערכת ניווט משוכללת.
ומה יהיה במקרים כאלו עם הממדים? הממדים מתוכננים לעמוד לבדם גם אם קורסים חלקי מבנה מסביבם. זה טילים שעוצמת ההרס שלהם היא מאוד גדולה. חיזבאללה לא צריך לשבת במטולה או בטייבה בכפר הלבנוני שליד, אתה יכול לשבת גם בבעלבק או בבקעת הלבנון, שזה 150 קילומטר מהגבול. בצה"ל מעריכים שאחרי 8 ימים יהיו 80 אתרי הרס. עם התקדמות הכוחות הקרקעיים במלחמה, יכולתו של החיזבאללה תיחלש, והם צופים כי המלחמה כולה תסתיים עם 120 אתרי הרס. אם במלחמת לבנון השנייה, חברה שלי מחיפה באה להיות אצלי, אז לא אני אליה ולא היא אליי. זאת אומרת, כולנו נצטרך ללמוד איך אנחנו מתמגנים איפה שאנחנו נמצאים. כמה הרוגים בעורף יהיו כתוצאה מקריסות המבנים האלו? בצה"ל, בשערים שבהנחה והציבור יישמע להנחיות פיקוד העורף, יהיו בין 200 ל-250 אזרחים שיהרגו. ההשפעה תהיה עד כדי ניטרול כמעט מלא בשלבים מסוימים של יכולת החיים האזרחיים באזור הקריות, חיפה, דרומה, חדרה, נתניה ותל אביב. בעבודות המחקר של צה"ל הם חזו כי חיזבאללה יצליח לכבוש במהלך מלחמת לבנון השלישית מספר מעוזים או יישובים ישראלים לזמן מוגבל. אבל נוכח היערכות הכוחות מאז השביעי לעשירי, התרחיש הזה פחות סביר, אם כי קיים. אנחנו נלחם, אנחנו כמו תמיד נצטרך לעשות את העבודה לבד, ואנחנו מעדיפים תמיד לעשות את העבודה לבד. האם מנגד האמריקאים שהביאו לפה נוסעות מטוסים גם ייכנסו לדעתך למערכה? לאורך כל המערכה הנוכחית, הבסיסים האמריקאים מותקפים על ידי המיליציות השיעיות בעיראק, והאמריקאים מאוד מכילים את הדבר הזה. האמריקאים לא רוצים מלחמה גם בצפון, כי הם מפחדים שזה יתפתח לאיזושהי מלחמה אזורית מאוד רחבה, שהם יצטרכו לפעול וזה גם איראן תהיה מעורבת. ועכשיו, לחזית. בצה"ל מעריכים שבכדי למוטט את חיזבאללה, ולדעתם המלחמה הבאה מול חיזבאללה תהיה חייבת להיות כזו שממוטטת אותו, צה"ל יצטרך לפגוע בכמחצית ממחבלי חיזבאללה, כ-15,000 מחבלים. להערכת צה"ל, במידה ו3,000 מחבלים יהרגו ו12,000 ייפצעו, זה יספיק כדי למוטט את חיזבאללה. בצה"ל מעריכים שבלבנון יהרגו במהלך המלחמה 5,000 אזרחים בלתי מעורבים. המחירים של לבנון תשלם יהיו מאוד קשים, ועזה תראה כגן פורח ביחס למה שיקרה בלבנון. ועכשיו לנקודה הכואבת ביותר במלחמת לבנון השלישית, חללי צה"ל. בצה"ל מעריכים שהמלחמה הזו תגבה את חייהם של בין 600 ל-800 חיילים ואלפים רבים של פצועים. המספר הזה נשמע נורא, אבל בצה"ל מנסים לרכך את הבשורות הקשות האלו בפני הציבור ומצרפים להערכות את הנתונים שאתם רואים כאן ברקע ושמדגימים שמדובר בחלק קטן של האוכלוסייה ביחס למלחמות אחרות שלנו. נתון שהוא אולי נכון ברמה האקדמית, אבל אף משפחה שכולה לא תתנחם בו. צריך לזכור שמכוני מחקר נאחזים בתחזיות השחורות ביותר. כך למשל בנוגע לעזה, חזו שיהיו עשרות הרוגים ביום בלחימה הקרקעית. תחזית שלפחות עד עתה מתבררת כמוגזמת. לא צריך להפוך את זה לאיזשהו תרחיש אימה. צריך אבל כן, אתה מדבר על תיאום ציפיות, צריך כן להסביר לאוכלוסייה שהמלחמה הזו זה משהו אחר. שאלה אחת נותרה ללא מענה בכל המחקרים. האם ננצח במלחמת לבנון השלישית? אין תשובה טובה על השאלה הזו. הסיבה העיקרית לכך היא תיאום ציפיות מול הציבור. אני חושב שהציבור בישראל לא באמת מבין מה ההשלכות שיש לכוח האש של חיזבאללה. הם יכולים להסב נזק גדול למדינת ישראל, וזה סדרי גודל שאנחנו לא טרם הכרנו. כן, אבל אנחנו כמובן נאחז בגישה האופטימית, ראינו את הערכות בעזה ומה שקורה בפועל, ובכל זאת אילון לוי שמצטרף אלינו, שלום לך, אני רוצה. האם לא צריך איזושהי גישה, בעיקר במצב כזה, צ'רצ'יליאנית, שמסתכלת לציבור בעיניים, אומרת להם, יהיה פה מאוד מאוד קשה, בואו נתחיל להיערך לדבר הזה, וזה נראה כאילו בינתיים זה מטוטה טיפה מתחת לשטיח. תראה, זה בהחלט תרחיש מאוד מאוד מדאיג, אבל בגלל זה הצבא מפעיל מקסימום הרתעה נגד החיזבאללה, כדי להגיד, אל תחשבו להיכנס למלחמה הזאת, ולכן גם אנחנו בחזית ההסברתית מדגישים שמדובר בתוקפנות של החיזבאללה, ושישראל איננה מעוניינת להילחם בשתי חזיתות בו זמנית, כי זה תרחיש שאנחנו לא רוצים להגיע לשם, ולכן עושים הכל כדי להתמקד בעזה. גם במצב כזה, לציבור הישראלי אולי צריך לדבר ולהגיד, אנחנו לא רוצים, אבל שתדעו שאם צריך, למשל, אנשים שגרים ברבי קומות בחיפה, צריכים לדעת מהו החניון הציבורי הקרוב למקום מגוריהם, ולא המקלט. וכמובן חשוב מאוד שהציבור תמיד ידע מה ההנחיות של
פיקוד העורף, ואני חושב שבמלחמה הזאת אנחנו ראינו גם את החוזן והחוזקה של החברה הישראלית. מקווה שאנחנו לא נגיע לשם עם לבנון, הצבא והמדינה עושה הכל כדי שלא נגיע לשם, שנוכל להתמקד בעזה ולסיים את העבודה ולהביא לדין את פושעי השבעה. טוב, יש לי עדכון, אני